הצד שלו זה החצי שני של השטר שאתם רוצים לשלם במכולת. אם אתם תלכו למכולת ורק חצי שטר יהיה מודפס, בעל המכולת לא יקבל את זה, לא יהיה לכם אוכל. אוקיי? אנחנו שתי צידי השטר, לא משנה מי הפלי או מי העץ, זה לא משנה, אנחנו שטר אחד. מסתכלים עליי, מסתכלים עליו, איך הוא עושה הוא כן. אוקיי, זה מה שהעיניים שלכם צריכות לשתות. רוב האיקידו וכל מיומנויות הלחימה כמעט בעולם נלמדות דרך העיניים, לא בהתכתבות. נותן, אוקיי, מי? שומן, נקבל פה איקיו, אוקיי? עכשיו הוא הולך סנקיו לאורה. מה שאני ממש רוצה לעשות זה לעקוב אחריו. בסדר, בעמידה, זה אותו דבר בשביל. אפשר ככה, אפשר ככה. עוד פעם, תשמעו מה אני עושה. וזה הראש צריך להיות חופשי, הגוף משוחרר. אז, כל הזמן מסתכל עליו, לראות מה הוא עושה. אוקיי? אני רואה שהוא הולך מאחורי, אני עוקב אחריו עם הפנים שלי. אם אני לא אעשה את זאת, דרך אגב זה יותר נעים ויותר נוח, בגוף, זה ממש כיף, שום פיתול שם, שום דבר לא כואב. מה שכן כואב, שהוא מתקיף אותי, אני מהראש פה וזה נורא כואב לי עכשיו, כי אני מהראש פה. יש שם לחץ הרבה יותר גדול, וכבר זה אני נופל ככה. ואז צריך להמשיך לסחוב אותי. ואז זה עוד יותר כואב. נגד הכי. סכנה. בסדר? אני רוצה להסתכל לאן אני הולך. קפתי, יש לו סנקיו, לא משנה איזה מהירות הוא עושה, אני מסתכל עליו, אני הולך איתו. כיף. פשוט כיף. בסדר? ראש משוחרר, מבט אותי אחרי הנזוק.